שלום לכם. בפעם הקודמת דיברנו על פונקציות שהן חד-חד ערכיות ועל בו זמנית. ראינו שאם f היא פונקציה שכזו, גם היחס f בחזקת מינוס 1 הוא פונקציה. וקראנו לפונקציה הזו ההופכית של f, ואמרנו על f שהיא הפיכה. הפעם אני רוצה לדבר על מה שקורה כשמרכיבים פונקציות כאלו. ראשית, מה קורה כשמרכיבים פונקציה עם ההופכית שלה? נניח ש-f היא פונקציה מ-a אל b, מה שאומר ש-f במינוס 1 היא פונקציה מ-b אל a. עכשיו נרכיב את f במינוס 1 על f. כבר מההגדרה אנחנו רואים שזאת תהיה פונקציה שהתחום שלה הוא a וגם הטווח שלה הוא a. בואו נראה מה היא עושה לאיבר כלשהו של a. ניקח את a קטן ב-a, נפעיל את f עליו ונקבל איבר b קטן. ברמה הפורמלית זה אומר שהזוג a פסיק b שייך ליחס f. ולכן הזוג המהופך b פסיק a שייך ליחס f בחזקת מינוס 1, ולכן f בחזקת מינוס 1 שמופעלת על b קטן מחזירה את a קטן. כלומר, f בחזקת מינוס 1 שמופעלת על f שמופעלת על a קטן מחזירה a קטן, וזה לכל a קטן ב-a. המסקנה היא ש-f בחזקת מינוס 1 מורכבת על f היא פונקציית הזהות מעל הקבוצה a. באופן זהה לגמרי מוכיחים ש-f מורכבת על f במינוס 1 היא פונקציית הזהות מעל b. שימו לב שאם a שונה מ-b, זה אומר שההרכבות הללו שונות זו מזו, כי כבר אמרנו שפונקציות עם תחום או טווח שונה הן שונות. התוצאה הזו מסבירה את הסימון של החזקת מינוס 1. כמו שבמספרים ממשיים, משהו בחזקת מינוס 1 כפול המשהו המקורי שווה 1, כך גם עבור פונקציות כאן. נעבור עכשיו להרכבה קצת שונה. מה קורה כשמרכיבים שתי פונקציות הפיכות? האם התוצאה עדיין הפיכה? התשובה חיובית, ובעצם כבר ראינו את זה פעם. בשעתו ראינו שההופכי של הרכבת שני יחסים הוא ההרכבה של ההופכיים שלהם, כשהסדר ביניהם מתהפך. פונקציות הן בפרט יחסים, אז הטענה הזו תקפה גם עבורן. בואו ניקח שתי פונקציות, f מ-a אל b ו-g מ-b אל c, כך ששתיהן הפיכות. אז ההרכבה שלהן היא פונקציה מ-a אל c. אנחנו יודעים שזה פונקציה, כי ראינו שהרכבת פונקציות יוצאת פונקציה. לכן ההופכי של הפונקציה הזו הוא היחס שמתקבל מהרכבת היחס ההופכי של f על היחס ההופכי של g. מכיוון שהנחתי ש-f ו-g הפיכות, זה אומר שהיחסים ההופכיים שלהן הם בעצמם פונקציות. ולכן גם ההרכבה של שני ההופכיים הללו הוא פונקציה, כי ראינו שהרכבת פונקציות היא פונקציה. קיבלנו שההרכבה של g על f היא פונקציה הפיכה מ-a אל c, וגם איך בדיוק ההופכית שלה נראית. כל זה הוביל אותי לטענה שאיתה אני רוצה לסיים את הפרק הזה, טענה שתהיה קריטית לגמרי בהמשך. ואני אחלק אותה לשלושה חלקים, שמתאימים לשלוש התכונות שמגדירות יחס שקילות. הטענה הראשונה, שאני אקרא לה הרפלקסיביות, היא שלכל קבוצה A קיימת פונקציה הפיכה מ-A לעצמה. זה כמעט מובן מאליו, כי פונקציית הזהות מעל a היא דוגמה לפונקציה כזו. את הטענה השנייה אני אכנה בשם סימטריה, והיא אומרת שאם קיימת פונקציה הפיכה מ-a אל b, אז קיימת גם פונקציה הפיכה מ-b אל a. וגם את זה קל לראות, כי ה-g הזו פשוט תהיה ההופכית של f. גם היא פונקציה הפיכה, והתחום והטווח שלה הפוכים מאלו של f. לסיום, את הטענה השלישית אני אכנה בשם טרנזיטיביות, והיא אומרת שאם קיימת פונקציה הפיכה מ-a אל b, וקיימת פונקציה הפיכה מ-b אל c, אז משני אלו נובע שקיימת פונקציה הפיכה מ-a אל c. מה תהיה הפונקציה h הזו? אולי כבר ניחשתם. היא תהיה ההרכבה של g על f, שהיא פונקציה מ-a אל c, שראינו זה עתה, שהיא הפיכה. בואו ניתן למה שראינו פה שם וסימון יותר ברורים. אני אגיד על שתי קבוצות A, B שהן שקולות עוצמה, אם קיימת פונקציה הפיכה מ-A ל-B, ואני אסמן את זה עם קו מעוגל שכזה. נראה מהתכונות שהוכחתי
ששקילות העוצמה הזו היא יחס שקילות על קבוצת כל הקבוצות. אבל צריך להיזהר. אין דבר כזה קבוצת כל הקבוצות. ולכן אני לא אטרח להתייחס לשקילות עוצמות בתור יחס שקילות, למרות שזו אכן האינטואיציה. האם הדבר הזה של שקילות עוצמה של קבוצות הוא מעניין? אני מקווה מאוד שכן, כי זה מה שנקדיש לו את כל הפרק הבא. נתראה אז.